שוב שלום לכם וברוכים הבאים לשיעור טיסה וירטואלי מספר 11, אני אלי כהן, מיסטר מדיה, זה אני כאן בתוך המטוס, זה המטוס שלי, אקו אלימה אינדיה, נכון שאין שני מטוסים עם אותו אות קריאה, גם ססנה וגם ביץ'קראפט ברון אבל בסימולטור... מותר לנו. אז uh, הנה אתם רואים את המטוס אקול עם האינדיה, ממש עכשיו סיימתי לסבוע אותו עם המיקרופון המעופף והאם-אם, -MM, המיסטר-מדיה, על הכנפיים. ובשיעור הזה אנחנו נלמד לקרוא ולהשתמש בגרמין G-1000 בטייס האוטומטי. אז בואו ניכנס לתא הטייס. שיפט e פותח את הדלת. ואנחנו ניכנס למושב הטייס. עכשיו, אני ניתקתי כאן uh, את הסאונד של הסימולטור כי אני חייב להתניע אותו ברגע שאני מפעיל את המכשירים אחרת תיגמר לנו המצבר ואני לא אוכל לסיים את השיעור. אז שיפט M כאמור פותח את מפסק המאסטר. אוקיי, okay, אני עכשיו שומע את הג'יירו, מתחיל לעלות. אני אתניע את המטוס בקונטרול E כדי לעשות התנעה אוטומטית. אוקיי, okay, אני אחליש את הווליום של המנועים קצת, שלא יפריע לי. אוקיי, okay, עכשיו שימו לב, יש לנו כאן שני מסכים. יש לנו את המסך השמאלי, שהוא ה-PFD, ה-Premary Flight Display, וה-MFD, שהוא ה-Multi-Function Display, אוקיי? Okay? עכשיו, אני אגדיל אותו על ידי Shift 4. Shift 4, הנה, יש לנו כאן את ה-PFD. שימו לב, זה ה-PFD המשודרג, כפי שהסברתי בווידאו הקודם, בשיעור מספר 10, אם לא צפיתם בו, אם לא צפית, אז צפה בו עכשיו. עכשיו, בדרך כלל הוא עולה במצב של, אופה, במצב של VOR, Navigation, ואני אסביר, יש לנו שתי אפשרויות טיסה בטייס אוטומטי. בואו ניקח אותו רגע למרכז המסך. יש לנו טיסה, שליטה ידנית על המטוס, ויש לנו שליטה אוטומטית של טייס אוטומטי עם נתיב מוכן מראש. על מנת לשלוט במטוס ביד, באופן ידני, אנחנו, יש לנו כמה כיוונים. יש לנו את כיוון הגובה שמופיע כאן, כרגע למשל נתיב השיעוט מכוון ל-1200 רגל, ויש לנו את ההדינג באג, זה הסימן הזה, שהוא כרגע מכוון ל-290. איך אנחנו מכוונים את הכיוון ואת הגובה? כאן, עם הכפתור הזה של ההדינג באג, בעזרת גלגלת העכבר, שימו לב, 26, 22, 21 וכולי. הנה, אתם רואים שההדינג באג משתנה. למשל, אני כרגע נמצא בשדה תעופה הרצליה, אז uh, אם אני ממריא על מסלול 1-1, אני אכוון את ההדינג באג ל-1-1-0, אוקיי? Okay? אז uh, כיו אני, כיוונתי את ההדינג באג ל... 1, 1, 0, ואז מיד אחרי ההמראה אני נועל את הטייס האוטומטי והוא שומר לי גם על גובה וגם על כיוון. אם אני אמריא למשל על מסלול 2, 9, אני אכוון אותו בדיוק 180 מעלות הפוך, כפי שהסברתי בש... באחד השיעורים הקודמים, הנה 278, 279, 2, 7, 8, 2, 7, 9, 2, 6... 2... 9 0, ואז מיד אחרי ההמראה אני נועל את הטייס האוטומטי והוא מחזיק אותי גם על הנתיב וגם, על, וגם לגובה הראשוני. מה שבדרך כלל הפקח אומר maintain, heading, maintain runway heading, שמור על כיוון המסלול. איך אני מפעיל את הטייס האוטומטי? יש לי כאן את עשרת הכפתורים האלו, שוב זה הגרמין 1000 המשודרג כפי שהסברתי בשיעור מספר 10. יש לי את ה-Flight Director, FD, זה המשולש הכתום שמופיע כאן, ואז הוא מראה לי אם אני נמוך מדי, גבוה מדי, ימינה, שמאלה וכולי. הוא מראה לי לאן אני צריך אה, לשנות את כיוון המטוס. יש לי כאן את ה-AP, שזה AutoPilot Master. זה מפעיל את הטייס האוטומטי, מעביר את המטוס לשליטה שלו. Nav, Navigation, כלומר ניווט לפי מסלול שהכנתי ב-GPS, או ניווט לפי כיוון ה-VOR אוטומטי. או הדינג, שזה לפי כפתור ההדינג באג, שזה שליטה חצי אוטומטית. כלומר, ברגע שהפקח אומר לי, למשל, פני ימינה לכיוון 2.2.0, אני מכוון את ההדינג באג ל-2.2.0, ולוחץ על הדינג, ואז הוא שומר לי על הכיוון באופן ידני. יש לי BC, שזה Back Course, יש לי Approach, שזה גישה בנחיתה. אם זה מסלול שיש לו ILS, אני מכוון את התדר של ה-VOR, שתכף אני אסביר גם איך. אני מכוון את התדר של ה-VOR, מכוון את ה-ADF, ואז מעביר אותו ל-Approach, ופה בצד הזה של מד הגובה יופיע לי הגלישה. יש לנו כאן את כפתורי ה-Down-Up. כפתורי ה-Down-Up. אלו כפתורי המהירות ה-Vertical Speed, מהירות אנכית של המטוס, כלומר מהירות הטיפוס ומהירות הגישה, מכוונים את זה. ואז אפשר לנעול את המטוס למהירות, בדרך כלל הוא נמצא על 700 Feet Per Minute, אפשר כמובן לשנות אותם יותר מהר, יותר לאט, שוב, יש לקחת בחשבון את מגבלות המנוע. ויש לנו כאן IAS, כלומר מהירות שיות, IAS זה Indicated Air Speed, מהירות אוויר רשומה. ואפשר לנעול את מהירות המטוס, ככה שהטייס האוטומטי ישמור לנו גם על מהירות, וכפתור האלט, אלטיטיוד, Alt, ששומר לנו על מד הגובה. כלומר, אחרי ההמראה, הה... אם אני כיוונתי למשל 1,200 רגל, ונגיד אנחנו נמריא על מסלול 2.9, וההדינג בג מכוון ל-2.9, אני צריך ללחוץ על הדינג, על... אלטיטיוד, ואז מיד אחרי ההמראה אני לוחץ על AP, על האוטו פיילוט מאסטר, והוא שומר לי על המטוס. הנה, שימו לב שהפליי דירקטור ירד למטה, והוא מראה לי ימינה כי 29 זה הכיוון הזה, ואני נמוך מדי, אז הוא מראה לי שאני צריך לטפס. זה לגבי שליטה ידנית. לגבי שליטה אוטומטית, יש לנו כאמור שתי אפשרויות. או שליטה לגבי טיסה מ-VOR ל-VOR, באמצעות המחט הירוקה, ואז צריך ללחוץ על נב ולא על הדינג, וכמובן שיש להכניס את התדר הנכון של הנביגייטור. את התדר של הנביגייטור, של ה-VOR, אנחנו מוצאים במפה, תדרים של ה-VOR. למשל, תדר ה-VOR של פלרמו בספרד זה 112.30. תדר ה-VOR של פלמה דה מיורקה, שהדגמתי את הנחיתה באססנס סיטיישן, תדר ה-VOR הוא 117.70. ויש גם ADF, Automatic Direction Finder, זה בלחיצה כאן על הכפתור הזה. הנה ADF 1, ADF 2, או לנתק אותו. ויש גם כיוון. עכשיו בואו נראה, למשל אם אני רוצה לכוון את התדר VOR של בן גוריון, אני אכנס ב-World Map. הנה בן גוריון, אני אגדיל את המפה. הנה, ואז יש לי כאן 113.5. כשאני אשים את העכבר הוא מראה לי בן גוריון, תל אביב, 113.5, היי אלטיטיוד. ויש לו גם ADF, ה-ADF נמצא קצת בצד, על מסלול 1-2, ADF הוא בתדר 309 קילו-הרץ, אוקיי? Okay? אז VOR 113.50, צריך תמיד לכתוב את זה, ו-ADF 309. בואו נראה איך מכוונים את זה. 113.50. 113.50, אני מכוון פה את הנב, 113, ובחוגה הפנימית, 113.50, ואז אני לוחץ כאן. הנה הוא מראה לי BGN, יש קליטה, אנחנו במרחק עשרה מייל, ושימו לב שהחץ נשבר. בזמן הטיסה הוא יראה לי את הנתיב עד שאני מסתנכן על המסלול. עכשיו, כדי לכוון אותו, אם אני נניח נוחת על מסלול 1-2, או על מסלול 2 שיש, אני כרגע לא מסביר ניווט ב-VOR, אלא רק איך לכוון אותו. יש לי פה את הכפתור הזה שנקרא קורס. אני מכוון אותו. למשל, למסלול 1-2, שזה המסלול של בן גוריון, מסלול 1-2-0, ואז ברגע שאני אגיע לנחיתה מול המסלול, הוא יהיה ישר, החץ יהיה ישר, ואז אני יד... הוא יהיה ישר כלפי מעלה, והוא יהיה שלם, ואז אני אדע שאני בגישה מדויקת אל המסלול. עכשיו, ה-ADF, אמרנו, היה בתדר של, סליחה ששכחתי, היה בתדר של 309 קילו-הרץ. אני אכוון אותו בלחיצה על ADF, ואז הופיע לי כאן עוד לחצן דיג, דיג'יט. אני אלחץ על דיג, אני אכוון אותו ADF INCREMENT 3, ספרה, אמרנו 0, 9. תשע, דיג'ית, דיג'ית. אם יש קליטה, הוא אמור מיד לקלוט, אוקיי? Okay? תמיד חשוב מאוד לרשום את כל המספרים לפני הטיסה, כדי שאנחנו נוכל לכוון את כל הדברים האלו. אם אני אכוון למשל את ה-ADF להרצליה, זה 273, או שדה דוב זה 348, אוקיי? Okay? בואו נכוון 273, דיג'ית. שתיים, שבע, שלוש. הנה כתוב פה hrz.l, רומיו זולו, שדה תעופה הרצליה, אוקיי? בצורה כזו אנחנו מכוונים והוא מראה את הכיוון שלי אל משואת ה-ADF. בצורה כזו אנחנו מכוונים את השליטה הידנית על המטוס, אוקיי? וככה, ואז אנחנו מעבירים אותו לנעילה של טייס אוטומטי, כמו שאמרתי, וה-ADF או ה-VOR שולטים על המטוס. כדי להעביר את המטוס לנתיב טיסה, לטיסה בנתיב מוכן, אני אזיז את ה-PFD הצידה, ואני אלחץ עכשיו על שיפט 3 על מנת לפתוח את ה-MFD. זה המולטי פנקשן דיספליי, אני אוהב לעבוד עם מפת טופוגרפית, לכן אני לוחץ על מפ, טופו, הנה הצבעים האלו. אני כרגע נמצא בלימה לימה, לימה הוטל זולו, שדה תעופה הרצליה, ואני יכול להכניס אה, אה, את הנתיב הטיסה במספר דרכים, אני יכול באופן מיידי, למשל אם אני רוצה לטוס לשדה דוב, או לבן גוריון, או לכל שדה תעופה אחר, אני אלחץ פה על direct to gps, ואז באמצעות... הגלגלים, אני פשוט מכוון, direct to gps, באמצעות הגלגל הפנימי אני מחליף את האות, למשל לימה לימה. אוקיי, אה, קיי, הנה, אל הלאה, נעבור לאות הבאה, ועם הגלגלת הפנימית, לימה לימה. נעבור שוב לאות הבאה. לימה לימה, למשל חיפה, יהיה הוטל אלפא. h, נעבור לאות הבאה. ושוב עם הגלגלת של העכבר, הוטל אלפא, הנה, והוא כותב לנו חיפה. כדי לנעול את נתיב הטיסה ולהפעיל אותו, אני לוחץ על ה-Enter, ואז הוא כותב לי כאן, activate. הוא, עשה, הוא כבר טען אוקטור, הוא כבר עשה מצב לואוד, עכשיו הוא שואל אקטיבייט, להפעיל את נתיב הטיסה, אני אלחץ על Enter. והנה נפתח לנו ה-Flight Plan, FPL, הוא מראה לנו מהמקום שאנחנו נמצאים, direct to Lima Lima Hotel Alpha, direct to חיפה, המרחק הוא 39 Nautical mile, mile ימי. בכיוון 011, נסגור את ה-Flight Plan. אוקיי? Okay. ואז ברגע שאני אבצע את ההמראה, אני אגיע עד למסילת הברזל, ושם אני אפנה ימינה, אני אפעיל את ה-GPS, המטוס יטוס בדיוק לפי ה-GPS, לפי הנתיב שהכנתי לו, עד שהוא יגיע לחיפה, ושם אני אקבל את הוראות הנחיתה. כמובן שאפשר לכוון את כל הדברים האלו גם תוך כדי טיסה, וגם על הקרקע. כמובן שעדיף לכוון את זה על הקרקע, את נתיב הטיסה. אם אני רוצה נתיב טיסה יותר מורכב, אז uh, זה אני עושה דרך ה-Flyight Planner של, של הסימולטור, של Flight Simולטור X, ואז הנתיב מופיע לכאן, הנה זה הנתיב הוורוד. וכאשר לנתיב הטיסה יש מספר רגליים, למשל אם אני אטוס מכאן... לשדה דוב ומשדה דוב לבן גוריון, אז כשאני אהיה בנתיב הטיסה הזה, הצבעים יתחלפו מוורוד לכחול או לאדום, שוב, תוך כדי הטיסה, כדי להראות לנו איפה אנחנו נמצאים. עכשיו, בגרמין 1000, ב-MFD מולטי פנקשן דיספלי, כשאני לוחץ על לחצן הטראפיק, מופיעים כאן המטוסים שנמצאים באוויר, כרגע בטווח הקליטה שלי. כרגע אני נמצא על רדיוס של 16 מייל, אם אני אלחץ פה על Range פלוס, להגדיל את הטווח, אני נמצא עכשיו על 20 מייל, 30 מייל, הנה מטוס שיצא לחול. אני כרגע נמצא 60 מייל, כרגע יש רק מטוס אחד, הנה למשל VOR נתניה, אני רואה אותם כאן על המפה, ואז אני יכול לכוון. אני כרגע לא אסביר את כל השימוש המלא בגר מין אלף, אני כבר צפיתי בווידאו של גר מין אלף האמיתי. וידאו של שעתיים בערך, יש, אפשר לכוון את התדרים באופן אוטומטי וכולי, אני לא אסביר את זה כרגע כי זה יהיה וידאו מאוד מאוד ארוך. אז עד כאן, השיעור הבסיסי בתפעול ה-G1000, ה-PFD וה-MFD המשודרג. אגב, אחרי השדרוג יופיע לכם ה-GPS הזה גם בססנה 172 עם ה-GPS. אז euh, אני הייתי איתכם, אלי כהן, מיסטר מדיה, הפעם עם הביטשקאפט ברון אקו לימה אינדיה חזרו אליי שוב לשיעור מספר 12 בשיעור הזה אנחנו נראה איך טסים עם ה-GPS, עם הגרמין G-1000, עם הססנה או עם הביטשקאפט ברון או עם ה-Hונדה ג'ט שזה מטוס סילון מנהלים יוצא מן הכלל אז חזרו אליי לשיעורים הבאים ועד אז טוסו לכם בסימולטור ותיהנו לכם מהטיסה בואו נקבל את המנוע ושיהיה לכם להתראות. וכמדי כל שיעור, בואו נתקרב למטוס. הנה, זה אני. ובאחד השיעורים הבאים, היות וביקשתם כבר בכמה סרטונים, אני גם אדגים איך צובעים מטוס, איך מחליפים את הפנים של הטייס וכולי. יש מספר תוכנות שצריך, על כך בשיעורים הבאים. ועד אז, להתראות לכם. כאן אלי כהן, מיסטר מדיה, עוזר לך לתת לקול שלך כנפיים ולהפיץ אותו אל העולם. להתראות.